אהלן חבר'ה, אהלן חבר'ה, טוב להיות במוצב, מה נשמע חבר? מה נשמע כיף? על הכיף, כיפק, חבר'ה, טוב לראות אתכם. מה נשמע, איך עניינים לך, מורל גבוה? ראש זקוף, זה מה שחשוב. מה נשמע, אחרי משקטים, אה? עבר לכם לילה, אה? שלא נדע, אה? שמענו לכם בכל הגזרה. נוטים שקטו, אבל מגעה? מה קרה? יש הפגזה? חבר'ה, בלי פאניקה, בלי פאניקה, מה קרה? מה יש? מה נשמע, חבר'ה, איך עניינים, מה קרה? שולחים לכם קצת מהעורף, מה נשמע, קחו קצת סיגריות אמריקאיות, אל תתביישו, חבר'ה. אה, ססה, בואו ניתן יחס, קחו קצת סוכריות, חבר'ה, חסר לכם כסף, לא להתבייש, חבר'ה, מה יהיה לי, מה נשמע, כי? על הכיף, כיף, חבר'ה. מה נשמע, איך המורל גבוה, ראש, חבר'ה, מאיפה אתה בארץ? מטולה. מטולה, מטולה שירדו לה או שיאכלו לה? אה, חזק לו! על הכיף, כיף, חבר'ה. מה יהיה לי, אני וססי קשת, עוברים מוצב למוצב, אני ככה מתבדע, ויחד עושים שמח. אה, ססקה, הסנקה ישיר כמה שירים, אבל מה שחשוב זה אני. חבר'ה, לא נחלק עכשיו. לא, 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 לא נחלק עכשיו. הקיצר, חבר'ה, מצב רוח טוב, קדימה, כפיים, נתחלק לקבוצות, ו... הירם הים, בנים! הירם הים, בנות! הירם הקטן, מלך, תחיים! חבר'ה, הירם השכנזים! הירם הספרדים! הירם הגרוזינים! איך המצב רוח? טוב לראות אתכם, חבר'ה. אה, איך המצב רוח? איך המורל גבוה? ראש זקוף? זה מה שחשוב. תראה, שקטימה, שקטים, שקטימה. מאיפה אמרת שאתה בארץ? מטולה, שרדפו לה, בחו לה, שיאכלו לה, שנשכו לה. אה, חזק. על הכיף, כיף, חבר'ה. מה יניב? איך המצב רוח? הופעתי פה לפני התותחנים, ספר להם, ססקה. השתגעו עליה, חבר'ה, אני בעצמי לא האמנתי. סיפרת לי את הבריחה עם הפרסי הקטן עם השסק. כל המופור היה על הטוסיק מהסיפור הזה. אה? אני הופעתי פעם במטוס ללא טייס. סיפרת לו את הבריחה עם הגרוזיני הזה, עם הטירס. המטוס התרסק מצחוק. מה נשמע, חבר'ה? איך, כיף? על הכיף, כיף, חבר'ה. מאיפה אמרת שאתה בארץ? מה זה פה? כל החבר'ה עם מטולה, מה... על הכיף, כיף, חבר'ה, לך. אני אוהב חיילים. חיילים אוהבים אותי. וכמה שיהיה יותר רע, יהיה יותר טוב. בצ'י. מצב רוח. מצב רוח טוב. זה מה שאני אוהב. מצב רוח. מרץ, כפיים. כפיים, שנראה את השיניים. מצב רוח טוב. הקיצר, חבר'ה, בואו קצת צרור בדיחות מהחזית. רק שנייה, אני אשען כי אתה היה... אופה! חזק, לא היית מוכן. מה נשמע, חביבי? אתה נראה לי עצוב קצת, אה? עבר עליך לילה קשה? חסר לך כסף? לא תתבייש. דש בבית? מה נשמע חבי, הזקן שלך? כמה זמן אתם פה? שבוע, שבועיים, חודשיים, שנתיים, נשתה לחיים? צרוב, את החגורה נפלה לי פה מהווה. הקטיושקה נכנסה לי בזה. אוקיי, חבר'ה. הקיצר, שימו לב, צרוב בדיחות מהחזים. אוכלים אבק, אה? אוכלים חורקה, אוכלים בלוקים. אוקיי, חבר'ה. יהודי אחד עושה ברכבת, מספר לי מה זה הסקוטי שהתחבא מאחורי הטירס. לא. יש, הסיפור עם הימי. אוקיי, חבר'ה, שימו לב, סיפור, זה כל הגופור היה לטוס, תן לי. ימי אחד מגיע הביתה בערב שבת אחרי תקופה ארוכה שהוא לא היה בבית. ואתה יודע, ימי, אחרי כמה שנים שהוא לא כן, אז הוא כן לא, הימי נזריקו לו, תראה כמה זמן הוא לא היה בבית, תודה! אוקיי, אז חוזר הימי הביתה, ואשתו בדיוק עם המאהב תופס אותו במיטה, ואיך שהוא מגיע, עושה לו טוק טוק טוק, ואז איך היה? אה, 12 רפות היה לנו כבר, היד שלו הייתה הזה. אוקיי, אז אומר לו הימי, טוק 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 טוק, אשתי הגיעה, אז בעלי, נכנס לארון מהר, בפאניקה גמורה, אז הבר מהבלבול נכנס לארון והמאהב קופץ מהחלון, אז הסקוטי אומר, לקחתי את הילד שלי לאכול גלידה, כי לראות איך מישהו אוכל גלידה. אז היקי אומר, רק רגע אחד, אני איחרתי, והוא נופל מהחלון, מגיעים למעלה יהודי, נוצרי ומוסלמי, ועל סקטים, והאפיפיור על סקטים, הקטן. רק שנייה, חבר'ה, רק שנייה. חבר'ה, מה זה לפי הכפיים האלה? חבר'ה, מה זה ההתלהבות הזו? חבר'ה, אני טוב לראות אתכם מתלהבים. בקיצר, מגיעים למעלה, נוצרי, מוסלמי ויהודי, מגיעים למעלה, והנוצרי אומר, אנחנו נגיע, רק שנייה, חבר'ה, פרסי ימן וקורדי ופולני טמבל, מריחים את עצמם, אז הוא אומר, האופציה קפצה לי, אז הרבי אומר עם החסידים, הרבי... חבר'ה, רק
כל המופור, אתם לא יודעים מה אתם מפסידים, חבר'ה. אוקיי, פיקניק, הופה, קורביס. אל תזעק, לא, אל תזעק, אל תזעק. לא, תן לו, תן לו, אל תבעל בזה שמלכו. תמיד היינו מעטים מול רבים, דוד מול גוליאת, ברקוביץ מול טקצ'נקו, מה רק אתם מביא? מה רק, כפיים, מה שם רוח? מצב רוח טוב, מצב רוח טוב, מצב רוח טוב, מצב רוח! זה יהודים, זה יהודים נוסעים ברכבת, אה? אוקיי, חבר'ה, עכשיו יופיע הזמר, הזמר הידוע. הצלע השנייה, חבר'ה. זה בסדר. לא, הוא כנראה בטראומה, חבר'ה. כן. פה מה? אתה יודע מה? בפעם הבאה תן לי להתחיל בהופעה. אחוז.